אנחנו עוברים עכשיו לעסוק בריאות ולדבר על מחלות ריאה פיברוטיות ועל חשיבות אבחון וטיפול מוקדמים. ממש לאחרונה ציינו את חודש המודעות למחלה, וזה הזמן להגיד שלום לפרופסור שי קיוויתי, מנהל שירות טראומטולוגי, מרכז רפואי מאיר, שיספר לנו מעט יותר. שלום לך. שלום. שלום פרופסור קיוויתי. טוב, אנחנו מדברים על מחלות ריאה פיברוטיות. בוא תעשה לנו קצת סדר לגבי המחלה הספציפית שלשמה התכנסנו. אז יש מספר מחלות ריאה פיברוטיות, אבל אנחנו, המחלה העיקרית היא סקלרודרמה. הייתי רוצה קצת לדבר על המחלת הסקלרודרמה. יש לנו קצת שינויים ביכולת שלנו לטפל בחולים האלו. אז קודם כל אני רק אגיד, שואלים אותי הרבה, מה זה ראומטולוג? אני אגיד במשפט אחד, זה רופא שמטפל בעיקר במחלות אוטואימוניות, כלומר מערכת החיסון תוקף את הגוף בכל מחלה במקום אחר. יש בערך 100 מחלות כאלו. אחת מהן היא סקלרודרמה. ובסקלרודרמה הבעיה העיקרית זה שקיעה של קולגן באור, הצטלקות של האור, זה נקרא באנגלית פיברוזיס, וזה בעיה בעיקר קוסמטית בידיים ובפנים, במצבים הקלים. במצבים הקשים, השקיעה הזאת קורית גם באיברים הפנימיים, ופה גם בריאה. אז כן, אז הריאות יכולות מעורבות, יש שקיעה של קולגן, הצטלקות של הריאות, אבל גם בכבד ובלב ובמעי, וגם בכלי דם. ואז מה החולים מרגישים? החולים... לפני שמתחילה פגיעה משמעותית בריאות? אז הם מתחילים להתלונן על שיעול, קוצר נשימה שהולך ומתגבר, זאת אומרת, בהתחלה במאמץ בלבד, ובמצבים מתקדמים במנוחה. אוקיי. וזה מתחיל בטח אצל רופא המשפחה, שמתחיל לנסות משאפים, אבל זה לא ממש עוזר, ואז מגיעים אליכם? כן, כל חולה סקלרודרמה צריך להיות במעקב מולטי-דיספלינרי. כלומר, גם אצל ראומטולוג וגם אצל רופא ריאות, וכל חולה סקלרודרמה שמגיע אליי, אני באופן אקטיבי שואל, ובודק ומחפש לראות אם יש לו מחלת ריאות, ואם יש, אז אנחנו יכולים גם להתחיל טיפול. אז בואו באמת נדבר על הטיפולים שקיימים היום, והאם הם בסל הבריאות לטובת החולים? אז קודם כל, עד לפני שנה לא היה לנו כל כך מה לטפל. טיפלנו בדלקת, מה שאנחנו יודעים לעשות. כי יש גם מרכיב גם של דלקת בריאה. טיפלנו בתרופות אנטי-דלקתיות, והיו תופעות לוואי משמעותיות, ולא השגנו תוצאות מאוד טובות. בשנה האחרונה נכנס לסל תרופה אנטי-פיברוטית, שהיא בעצם מונעת את השקיעה של הקולגן. שזה איכשהו קשר להתעוררות הקורונה בעולם, ועניין הרגישות בריאות? בלי קשר, מקרי, בלי קשר. ואנחנו משתמשים בשילוב של שתי התרופות האלו, ופה אנחנו כבר משיגים תוצאות, אנחנו צריכים להאט את ההתקדמות של הפיברוזיס, זה מחלה שמתחילה, ואז היא הולכת ומתקדמת. אז אנחנו צריכים ליישר את העקומה, פה זה דומה לקורונה. היום, מה ההבדל בתוחלת החיים? היום של החולים האלה? היא קצרה יותר. לבין מה שהיה לפני 50 שנה? היא משתפרת כל הזמן, אבל היא קצרה יותר מהאוכלוסייה הרגילה, במיוחד אלו שיש להם את ה... זה עד 50% שיש להם את המעורבות הריאתית. אז מתי היית, באיזה מצבים היית ממליץ להפנות את המטופל לרופא בחשד לסקלרודרמה עם פגיעה? חולה שיש לו חולה, יותר חולות, אור מעוטה. יותר נשים. כל המחלות האוטואימוניות, לצערנו, נפוץ יותר, כן, אצל נשים. ובדרך כלל זה מתבטא באור שמתאבא, לפעמים שינויים בצבע של הידיים, מה שאנחנו קוראים לו רנו, גם בפנים, וכמובן לאלו שיש גם קוצר נשימה, אז יכול להיות שיש מעורבות... כל הסימנים החיצוניים האלה יכולים להעיד על משהו שמתחולל בתוך הגוף בריאה. כן. וואו. אוקיי, אוקיי. בסדר גמור. טוב, יש כבר בשורה, יש התקדמות מהשנה האחרונה, אנחנו כבר במצב יותר טוב. נכון. שרק נמשיך ונשתפר, הזמנו את הפרופסור הקודם לעוד 10 שנים, מוזמן גם אתה. תודה רבה. פרופסור קיוויתי, תודה רבה. תוצאות יותר טובות.